שלום, אני מבקש לדבר עם המנהלת. פגישה, מי רוצה אותה? קוראים לי רן קר מבוזגלו, אני פעיל חברתי, ואני רוצה לשוחח איתה על אירוע שאתם מתכוונים לקיים מחר בבית הספר. לא, אני לא רוצה פגישה. רן. כן. קודם כל שלום, זאת מילי, מה שלומך? היי, מה העניינים? מה שלומך? בסדר. אבל היא באמת פגישה, היה פה איזה מקרה. בסדר. אני יכול להשאיר לה את הטלפון שלי? אני אשאיר את מנקי. עוד רגע, בבקשה, בסדר? בסדר גמור. על איזה אירוע אתה מדבר? מחר מתארחים אצלכם הורים של מחבלים. במסגרת... מחבלים, אנחנו נגלה לה, לא, זה חשוב. אנחנו נגלה לה את מי מארחת, כי אני מייצג משפחות באמת שכולות, שהבנים שלהם נפלו על הגנת המולדת, והם פשוט מזועזעים מעצם המעשה להכניס משפחות של מחבלים, אני מדגיש. אני אגלה לה, היקרים שלהם מה עשו לחיילים ולאזרחים תמימים שלנו. עכשיו, אני לא מתכוון לתת לדבר הזה לקרות. היות ואת יודעת מי אני, נכון? ברור. אז את גם יודעת שאני לא רואה בעיניים. אתה יודע מי אני, נכון? כן, כן. אז את גם יודעת שאני לא רואה בעיניים, כי אני כבר מכין פה צבא שלם. לכן אני מבקש להשאיר את הטלפון שלי. ברור שאני אשאירה. 0544 558 לא, 0544 כן 558 אוקיי, 550 כן. אני מבקש שהיא תחזור מהר, כי אני כבר יוצא עוד מעט בשידור חי, ואני פשוט מתכוון להביא לשם כמה שיותר אנשים, כי האירוע הזה לא יתקיים. הוא לא יתקיים חד משמעי. לכן אפשר לנסות להידבר. אוקיי, רן, תקשיב, עכשיו אני אדבר איתך בכנות, כי אנחנו מכירים והכל, אין בעיה. היא לא תוכל לדבר איתך לפני 5 יום. אז זה חבל, אני מציע... יש לך פגישה מאוד גדולה וחשובה. נכון, אבל בגלל שמה שאני אומר לך עכשיו, אני פועל עכשיו, אני לא מחכה עד 5, אז לשיקולה, רק אני מבקש שהשיחה גם מוקלטת, אני מודיע, כי אני מוציא אותה, רגע, שאני פניתי וביקשתי לדבר איתה לפני שאני פועל, ומה ששמעתי זה שהיא לא תדבר איתי עד 5. זה הדבר היחידי שאני מבקש שיובהר לה. ועכשיו הכל לשיקולך. אין בעיה. תודה רבה. רגע, אני רוצה לעבור את המספר. 054-455 8-5-6-0, בסדר? להעביר לה את המסר הלא הזה לא יתקיים. אני כבר אומר לך, הוא לא יתקיים. אוקיי, אם היא רוצה שאני אפקח את עיניה, ואני אסביר לך מי מגיע מחר לבית ספר, שזה בושה. דרך אגב, אני למדתי בתכנון, אני חולוני לשעבר. אז אם היא רוצה שהאירוע הזה יהיה לדיראון עולם בתולדות העיר חולון, או שהיא רוצה קודם לשמוע מה בדיוק היא הולכת להכניס לאותה אכסניה. את איזה משפחות של מחבלים שהילדים שלהם רצחו, אני מדגיש, רצחו גם את בני חולון. עכשיו אתם צריכים להחליט. אז אני אומר ככה, אם היא רוצה להתחמק, אמא, תעבירי לי את ההודעה ותעבירי לה והיא תבין, אז היא תתפנה לדבר על זה. אם לא, אני מבחינתי כבר על זה. אני יוצא עוד מעט בסיבוב. תודה רבה לך. זה יתראות.